וואי, איזה קור פה. אה, איך בא לי סיגריה. וואי, מה זה נהיה ממש חם. לא. אילנה פתחה טינדר ותוך דקה לקה ומצא אותה בטינדר. שמע, זה די מפתה. נה. מה? וואו. בכולנו יש טינדר, אילנה, זה בסדר. אין לי טינדר, זה צוחה מחקר ביוטיוב. אחלה פרופיל, לא? תראו, אף אחד פה לא יודע שיש דמויות חשופות, זה הפתעה באינסטגרם אחר כך. גאללה, יש לך טינדר? האם זה בגלל רוני, זה העניין? שאולי הסיכוי לזה שאני פאקינג תפוס! לקה, לא מה אתה סוף בחורה? אם אין לה דופק. אם אין לה דופק. למה זה לא מוצא לי? אה. שמועה אומרת שהוא עשה לי סווייפ לף? לא. רוצה להכיר. קיבלתי הודעה מאילנה. מי זאת הכוסית הזאת? את נראית פיקטיבית. נכון, אילנה בטינדר נראית פיקטיבית. יש פיקטיבית של החיים. די, נו, אין מצב, על מי אתה עובד? מי כאילו נכנס לאתר של קלות מאוקראינה והוריד תמונה? אז מה, מתן? איך היית השנה החדשה? וואלה, היה סבבה. מה סבבה? חייתם מאילנה כל הלילה, מה? תספר. אחי, לא קרה כלום, לא הלך לחזור הביתה, אז נשאר לישון פה. לא מה, אתם משחקתם דוקים? מה היה? תספר לי. אחי, אני... היא אמרה לי שאוהבת לי קורא, הראיתי לה את האוסף ספרים שלי. מה אוסף ספרים? אתה מסתלבט עליי? אחי, אמיתי, מה אתה רוצה? הראיתי לה את הספרים, אתה רוצה פלשבק? כן, רוצה פלשבק. איזה חמסין וציפורים משוגעות. וואו! כן, ספר ממש טוב. אהה! אה, באמת רק קראתם ספרים? כן, אחי, אמרתי לך. טעות שלי. תודה. אשכרה, לא היה כלום. אמרתי לך. אבל מה היה איתך ועם מאיה בשנה החדשה? וואו, אחי, זה כבר סיפור אחר. אה, כן? היה מדהים, אחי. בוא נראה פלשבק. לא. בוא נראה פלשבק. לא. אהה! על החבר'ה עושים את זה, אומה! אני יכול להסביר, אני לא... לילה טוב, אחי. חכה. מתן, חכה שנייה. איך אתה עם אותו קפוצ'ון כמו מהפלשבק? שר, אני לא, אני כבר לא יודע מה אנחנו עושים, אני זה... אולי זה אני! אני שם! אני רוצה לאחר! אמר המון מזל טוב! זי קורא! מה אתם עושים? שר, אני מצטלמת. שר אחורה. איתך עושה פרודיה לאורין ג'ולי. ומי עוזר לו? אני לא רוצה להיות חלק מזה. אני לא רוצה. אתה יכול להיות אורין ליום אחד. אני אוהב את המאחורי הקלעים של הדבר הזה. וואו. מזעזע בטירוף. למה כשאורין עושה את זה זה בסדר וכשאני עושה את זה זה מזעזע? אתה גבר שעיר ומתונף. ואורין לא גבר שעיר ומתונף. יש לי קהל, בדוק שיש קהל לגבר שעיר ומתונף. אחי, זה קדח אמיתי. מאיפה זה? תחביב. אחי, זה כבד, זה מרגיש טוב. בוא נראה. יו, מתן. מתן. מה קרה לו? מה קרה לו? מה קרה לו? איך, פוק לי אחת בראש! פוק לי אחת בראש! סוויסה בא לקחת את הבלונים שלו, אז איתך החליט לפוצץ אותם בדרך יצירתית. אני אומר חצי דקה, תפס את זה. וואי, זה הגזמה, הוא אומר חצי דקה, שש דקות, הוא מוריד אותי לחצי דקה. רגע, אתה אומר חצי דקה? כן. סוויסה, המקצוען הבלונים אומר שש דקות. בואו נעשה ככה. 3.5 דקות. 3.5 דקות. הקטע היחיד פה זה שסוויסה לא מכיר את דור. דור, אתה מוכן? אני מוכן. 3, 2, 1, גו! דקה. אוקיי, מי הבא בתור? זה המלחיץ, הוא עושה את זה ליד הרגל שלו. אל תחשבו שעשיתי את זה סתם, אני רואה ויקינגים כבר 5 עונות. אני מוסמך. מה איתך, כמה אתה מתנשף, אחי? אז מה, אז ככה זה מרגיש אחרי סקס? כאילו תחזיק דקה בסקס. וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שחויכתם. שאלה אותנק למיכל ונטורה, מיכל תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.